אתם יודעים מה מעצבן אותי? אני אגיד לכם מה מעצבן אותי. מעצבן אותי שכולם שמים בפייסבוק כל מיני תמונות ומשחקים אותה. החיים שלנו תותים. איך תותים, יא שקרנים. איך תותים? לא יכול להיות שכל החיים שלכם תותים. כולם מראים תמונות יפות מהים, מהבריכה, מהסלון, מהמטבח, והחיים שלנו תותים. בואו תראו לנו את החיים האמיתיים. תצלמו לנו את החשבון הארנונה שלכם ותגידו לי, החיים שלנו תותים. תראו לי את התמונה הזאת שנסעתם לים ואתם משחקים אותה שזופים ויפים, ותרשמו, באנו לחניון, רצו 80 שקל על חנייה, רצינו להזכיר כיסא, אמרו לנו עוד 40 שקל על כיסא, שמשייה עוד 70 שקל, אמרתם נוותר, נמות מחום ולא נזכיר שמשייה ב-70 שקל. אז החיים שלכם תותים. תכתבו את האמת, תכתבו נסענו, כל אחד מראה לי תמונות, היינו באילת, איזה כיף היה, תרשום את האמת, תרשום, הנסיעה עלתה 700 שקל דלק, הלוך חזור, תרשום, עלה לי 4,000 שקל לאדם בחדר זוגי, תרשום, רצו ממני תוספת של 800 שקל על ארוחת ערב, תרשום את האמת, אז מה אתה משחק אותה? החיים שלנו תותים. כל אחד צלם את המטבח שלו, משחק לי אותה, עשינו מטבח, עלה לנו 40,000 שקל, איזה מטבח יפה, החיים שלנו תותים, תרשום את האמת, תרשום, לקחתי משכנתה של 2 מיליון שקל, עד סוף חיי אני אשלם על הבית ועל המטבח, ועל הברז, ועל הארון, ועל המגירות, ועל הידיות, לבנק. הוא החיים שלו תותים, החיים שלך לא תותים, נשמה שלי, אתה משחק אותה שהחיים שלך תותים, כולם משחקים אותה, הכל פן, הכל מאפן, תגידו את האמת, תפסיקו לשקר, זה הבן שלי החמוד, תרשמי את האמת, תרשמי, הילד לא טוב במתמטיקה, רצו 150 שקל על שיעור פרטי, אמרתי אני אוותר, עדיף שהילד יישאר טמבל, אז מה תשחקת לי אותה, החיים שלנו תותים, תגידו את האמת, מספיק כבר, אלקטרותים, מספיק, תותים, איזה תותים, תרשמו את האמת, לא יעופו.